רמת השרון עם משחק הבית הראשון של העונה, ליגת ווינר לנשים, החזור מספר 3. כדור ראשון יש של רמת השרון. קריסמס שיחקה בבנות השרון שנה שעברה, זרה טובה מאוד, סקוררית בעמדה 4 לליגה שלנו, יכולה לעשות הרבה צרות לרמת שרון. אהרונוב עם זריקה קשה שנכנסת. הרבה ביטחון במשחק של יעל אהרונוב, החלטית, צריכה בנחישות לסל. ג'נוארי, מריצה קדימה את קלאר, כל הדרך. זה ירידה רעה מאוד להגנה של רמת חן, אבל ראית פעם ראשונה את ג'נוארי באופן קורט. אינון גונבת את זה, בוחיץ יוצאת קדימה עם רמת חן, עכשיו משאירים אותה לבד לשלוש. הנה שלושה ראשונה במשחק. ועל זה בדיוק מה שדיברנו. רון ברור בריבאונדים עד עכשיו לרמת השרון. רמת השרון עושה סוויץ' על הפיק אנד רול, חילוף על הפיק אנד רול. תראה את ליסמס, תסל יפה מאוד. יכולה לעשות הרבה נקודות, קרסול. עוד כדור פנימה אל סמית, רועד גליידה, אבל בצד השני יופי של מסירה לבנון, תופרת עוד שלושה, רמת חן משחקת כדורסל יפה. מצוין. הכל מתחיל בג'נה סמית מתחת לסל. ג'נוארי, בוא נראה אותה מוסרת את זה, נופר שלום. הנה זה. עוד שחקנית חשובה מאוד במערך של אורנה אוספלד, נופר שלום. אני יכול לקרוא לה סיטרה, תגיד לי עם השם הזה שלה. תקרא לה די. בוא נראה די. בוא נראה את שלום מבחוץ, תראה נופר שלום עולה מהספסל, תופרת כאן שתי שלשות. מעולה, וגם המסירה אינסייד אאוטסייד בהשלשה של נופר שלום יוצא מהכלל. אין שם עבירה, לוסון עולה לשתיים, יש לה את זה ורמת השרון משוואה. וגם אותה, ראינו את היכולת שלה לייצר מכלום סל. הנה לוסון. אורנה רוצה אותה במשחק ומקבלת עם השתיים האלו. שחקנית מאוד יעילה לוסון. מה עם די גרפנריד? אני מחכה לה. בערב הזה, בינתיים, בוחריץ לשלוש, יופי של סל, בוחריץ, פותחת טוב. רמת השרון עברה לאזורית, ובוחריץ. ג'נוארי כבר בצד השני, עכשיו יש עבירה, לא יודע. לא, זה עבירה. המשיכיות פה. לא, זה שריקה נכונה מאוד. יצא עליה מה התרגיל של ג'נוארי. והנה הטראפ, לא, זה היה אג'. אלוהים לשלוש, היא כיפה לחרצה צעדים, לא קיבל, חטף שלושה. עכשיו ראית? זאת בראשית האלוהים, היא לא צריכה ליצור, היא ריקה מהשלוש, קחי את הזריקה. בוחריץ, מוציאה את זה, די גרפנריד, נו בוא נראה את סיטרה די גרפנריד, יש לה שלושה, סל שדה ראשון שלה. יוצא מהכלל ולא בגלל השלושה שלה. אלישה קלארק ללוסון, מקפיצה את בינון, או לוקחת שתיים ועושה את הסל הזה. ושמישהי קופצת בהגנה, זה מה שקורה, אסור לקפוץ בהגנה. בוחריץ, עוד מעט שוב לעשות סדר ברמת חן. כדור פנימה ורע וגם נקודות של גרי לוסון. בראשית האלוהים נכנסת, תראה את בראשית האלוהים! איזה סל של בראשית האלוהים! ברט מוציאה את זה בראשידה לשלוש, יש לה את זה בראשידה אלוהים עם שתי שלשות חשובות האלה. בראשידה מהרבע השני נהדרת. עוד התקפה לרמת השרון, ג'נוארי, לוקחת זריקה לשתיים. ראינו קצת. זה עוד פעם, זה כל הזמן סביב העשר. כן, אמרנו. השינוי צריך לבוא מההגנה של רמת חן. פורט לשתיים, זריקה טובה, יש לה נקודות. שלוש נקודות. שלוש? כן. עוד מעט היא תחזור, שיקי היה רוצה אותה בהתקפה, אבל הנה איזה עכשיו יופי, פורט, שירי, כל פורט, הדרך, לא מצליחה לסיים. וריבון התקפה ועוד. תשמע, מה שהולך כאן עם ריבון התקפה זה משהו לא להאמין, קריסמס עושה נקודות, אין סגירה לריבון, הם נראות, לא קיים. הן נראות שהן רוצות יותר לנצח. מי מגיע לקבל? מה זה אומר? שהשתנה המשחק, היה 10 בסוף הרבע השלישי. קריסמס לשתיים, יש לה את זה, רמתכן בדקות מצוינות, במאני טיים, נקודה לרמת השרון. קריסמס, משווה. לנו, עכשיו, את העניינים. רמת שרון יכולה לקחת עוד פסק זמן ולהוציא את הכדור מתחת לסל. קריסמס, כדור שני, נכנס. נקודה לרמת חן. אם הולכים לסל, אז מה עושים? עבירה. בוא נראה. קודם כל, עבירה אחת. ג'נוארי מוציאה למקלרן. מקלרן לוקחת זריקה לשלוש! וואו, מקלרן! מחזירה ריבית דריבית! תקשיב. הלכת. תסריט כזה, על זה לא חשבת. קודם כל, תראה. פורט, מכניסה את זה. והנה קרים, קריסמס, מוציאה את זה החוצה. בואו נראה את זה נסמית, מקלרן חוסמת אותה. הולכים להערכה. תשמע, מקלרן הפכה פה לגיבורה תוך רגע. הצילה את רמת השרון, לקחה והחזירה, אמרנו, כמו שצריך. עוד מעט די גרפנריד שוב.
הנה, מקלרן, גיבורת הרגע. כדורסל נכון ויפה. הורידו את לאוסון מתחת לסל על רוני בינון את הראשונה, ולהחתיא את השנייה. זה לקלוע את הראשונה, ולהחתיא את השנייה לא חזק. להחתיא בקשת כזה, ולא לעשות עבירה, רק שלא יעשו עבירה רמת שרון. סיפור גמור, חביבי, הסיפור גמור. ניקולס. בסדר, גם ככה. גם ככה, הסיפור גמור. אתה זוכר דרג שר ב... די, זה קורה אחת למיליון. לא, אבל למה? המשחק מסתיים. רמת השרון מנצחת אחרי הערכה 86-83. צריכה להחתיא את הזריקה השנייה. לא תשכנע אותי. טל, רמת השרון, אחרי כל מה שראינו כאן, באמת במשחק לא גדול, והמשחק כבר היה ביד של רמת חן, אבל מקלרן הצילה את המצב. בשורה התחתונה, שבוע שקט לאורנה אוסטפלד עם ניצחון, אחרי התבוסה הקשה באשדוד, זה מה שחשוב.